יהיה זמן שכל העולם ילמדו ויחקרו כל הדבר מהדברים שהשאיר, שגילה בעולם. זה נורא מאוד. הוא גילה, זה חייב, הוא גילה שירד בנתניים המבול של כפירה בעולם. שלא יהיה אפשר לנתן מזה. רק מי שיקרא אליו, אז הוא יזכה לנתן. הוא ראה הכל בכלל ובפרט מה שיהיה. בכלל ובפרט, ומכל אחד ואחד. מה הכוונה? הנפילות וההתרחקות מהתורה ומהאמונה וגלגות השקר והטומאה, הוא ראה בכלל את העולם ובפרט את כל אחד ואחד, ובשביל זה הוא בא לעולם וקרב את העולם להשם יתברך ולתורה, להפוך את העולם, לעשות את העולם מחדש. כי עכשיו העולם אין אילון, אין חיים בלי אמונה, בלי התורה, אין לנו שום חיים. והעיקר החיות שלנו הוא דרכי התורה, דרכי האמונה. ובכל העולם רחוקים מזה.